קריסטיאנו רונלדו, הכוכב הכי גדול בעולם, עם 636 מיליון עוקבים באינסטגרם, הודיע אמש לעוקביו שהוא פתח ערוץ יוטיוב. בתוך כמה שעות, הגיע למיליון רשומים בערוץ, שיא כל הזמנים בפלטפורמת הסרטונים הוותיקה. What's up, guys? I have a big surprise for you. I have a new YouTube channel. I have a new YouTube channel. YouTube channel. Oh, genius! You are Cristiano. Go to YouTube, search You are Cristiano. And subscribe. You are Cristiano. רונלדו פרסם לא מעט סרטונים ביממה הזאת, וזכה למעל מ-40 מיליון צפיות עד כה. וביוטיוב שלחו לו מהר את כפתור הזהב למיליון רשומים, וכמובן, כיוטיובר מתחיל הוא עשה מהלימון לימונדה והעלה סרטון בו הוא מציג לילדים את השלל החדש. אבל ביוטיוב צריכים להתעורר, כי צריך לייצר לו כבר את יעלו מ-10 מיליון מנויים, כי כרגע הכוכב עומד על קרוב ל-15 מיליון מנויים ביוטיוב. אתם קולטים? אין ספק שמדובר בצעד כלכלי חכם של רונלדו, כי מעבר לתוכן השיווקי שיוכל לעלות בערוץ, ביוטיוב משלמים לבעלי ערוצים לפי צפיות, ורונלדו עם הפופולריות שלו יכול בקלות להפוך לאחד היוטיוברים המצליחים בעולם. אז האם קריס מכין את הקרקע ליום של אחרי? כנראה שכן, אבל צעד מתבקש ושווה לכם לעשות מינוי. Subscribe!